אני זוכר, כשהייתי שחקן כדורגל, מסי, הוא היה, אז היה לו, הייתה לו איזו תקופה, אין, אפשר לעצור אותו, מסי השחקן. אז יום אחד הייתה איזו קבוצה, מה עשו? שמו שחקן עליו כל המגרש, לאן שמסי הולך, אתה הולך איתו. עכשיו, כל המשחק, הוא נותן מכות למסי סתם, בלי הכדור. הייתה מצלמה על כל המגרש, כאילו משחק שלם, והייתה מצלמה רק על מסי, כל ה-90 דקות. עכשיו, רואים את השחקן השני מספרד, מהקבוצה השנייה, מסי סתם הולך, בום, נותן לו בעיטה. עכשיו, הוא תופס אותו מפה, עוקץ אותו. עכשיו, אתה רואה את זה במצלמה. הוא הולך לשתות מסי, עכשיו, אתה יודע, בספסל לקחת בקבוק מים, הוא הולך איתו. מסי הולך לשירותים, הוא הולך לשירותים. מסי הולך, הוא הולך איתו. בקיצור, תקשיבו טוב. לא זוכר איזה דקה, חצית שנייה, דקה 60, 70, 80. מסי קיבל כדור, הסתובב עליו, על השחקן הזה, עבר אותו, עבר עוד שלושה שחקנים, נתן גול ניצחון. אתה רואה את השחקן הזה על הרצפה, נותן מכות לדשא. איך סותמים את הפה? נותנים לו גול. תרביץ, תעשה מה שאתה רוצה. לשטן, מה עושים? הוא בא מציק לנו, מפריע לנו, מקטרג עלינו, לא מגיע לו, הוא מחלל שבת, אם דבר לשון הרע, הוא מזלזל בהורים שלו, תכף הוא מדבר לאשתו, מאחורי אגב הוא מסתכל בדברים בטלפון, הוא מדבר עלינו! אתה יודע מה יכול לסתום לו את הפה? שתתחיל להעריך את המצוות ותרדוף אחריהם. אל תזלזל ולו במצווה הקטנה ביותר שנראית לך קטנה. אני הייתי לפני שבועיים בשבת בסמינר. סמינר של יהודי צדיק, יהודי יחיד, לא ארגון לו כלום, מארגן כל כמה תקופה, שבת סמינר בירושלים. קוראים ליהודי הזה שחר. כל סוף סמינר, במוצאי שבת, הוא עושה קבלות. איך שיוצא את השבת, הוא מביא כמה אנשים עם טלפונים, עם מצלמות, שיצלמו את כולם, לוקחים קבלות. ציציות, זה, כיסויי ראש, נשים, משהו, אין דברים כאלה. לפני שבועיים הוא אמר לי, אני רוצה שאתה תעשה את הקבלות. אמרתי לו, בעזרת השם, אני אבוא. הרגשתי, מה זה כאב ראש לקראת את השבת? לא הלכתי. עכשיו, היו שם רבנים שיעשו את זה. ואז אמרתי, מה, אני לא אגיד לו להתראות, לא אגיד לו שלום, צאת השבת, טוב, לא מרגיש כל כך, פתאום הרגשתי חולשה. אבל אמרתי, אני אלך אליו. אני הולך לכיוון בית הכנסת, יש מסדרון לפני בית הכנסת. אני שומע אותם כבר בקבלות, שמע ישראל, קבלת מלכות שמיים. אני מתקדם במסדרון לפני בית הכנסת, אני רואה שני בחורים עומדים בחוץ, לא בפנים, בבית הכנסת. מה עשיתי? תוך כדי שאני הולך לראות אותם, אני מחייך להם, מה אתם עושים בחוץ? אני עשיתי להם ככה, כל אחד מהם. אחד נתתי לו מכה לכתף, לשני עוד מכה לכתף. בואו, כנסו פנימה, בואו איתי. הם באו אחרי, לא היה להם נעים שאני קורא להם, באו. נכנסתי, אמרתי לו שחר, שמשמור אותך, וזה טק יצאתי. הם, נכנסתי אותם פנימה, נשארו בפנים. צאת השבת, שיצא כבר השבת לגמרי, אני לורס את הדברים, יורד ללובי, בא לנסוע לאוטו, כאילו, מהלובי. אני פוגש את שני הבחורים האלה, מה הם עושים לי? תסתכלו טוב. אחד מהם נתן לי פה מכות ככה לכתף, כאילו, אני מסתובב, אני רואה את הבחור שנתתי לו. הוא אומר לרב, תראה, מוציא את הציצית. אמרתי לו, איזה יופי, מה זה? הוא אומר לרב, אפשר להצטלם איתך? אמרתי לו, כן. אמרתי לו, מה זה? מה, לקחת ציצית? תקשיבו מה הוא אומר לי. לקחתי ציצית, כבוד הרב, לא בגלל השיעורי תורה. בגלל המכה שנתת לי על הכתף, אמרת לי, תיכנס. אמרתי לו, חיזקת אותי, אני אספר את זה. וגם חבר שלי, כבוד הרב. משהו קטן! נתת מילה טובה לאשתך. כשאתה מקבל מילה טובה, איך אתה מרגיש? איך אתה מרגיש? כולך באורות, שמח, זה נותן לך כוחות. תבינו, חבר'ה, כל מצווה זה נותן, להבדיל, כמו מילה טובה לבורא עולם. הנה, הקדוש ברוך הוא עשיתי. הנה, אני איתך בורא עולם.